הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרדיו החינוכי של מרכז הבינתחומי. לכל ישראל. 106.2 FM. גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, הדס ניסן ואבנר מרב. אז אמרתי לו, תשמע, הייתי ממש רוצה להצביע, אבל אין אף מועמד אחר ראוי, כאילו, לא רוצה להצביע לו, אבל הוא הניג אותנו תקופה ארוכה, הוא הצליח לשמור עלינו מימים, חייבים להצביע לפלפטין. הקיסר, הקיסר של ישראל. ברוכים הבאים לפרק ה-68 של גיקאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אני ינאי ואני גיק גיימר וקומיקאי, וכמו בבין כוכבים, אני יצור שחי בארבעה יקומים במקביל. מארוול, פוקס, דיסי וסוני. יחד איתי מגישים את גיקאוט. הדס ניסן. ואבנר מרב. מה היה לנו בפרק הזה? מארוול וסוני עובדות על שיתוף פעולה, הטין טייטנס מקבלים סדרה, ביפופ ורוקסטדי חוזרים לצבי הנינג'ה, אנצ'ארטד 4 נראה מדהים, אל פצ'ינו ישחק דמות של מארוול, השקרים האמיתיים של אבנר ועוד המון, אז בואו נתחיל. כמו בכל שבוע אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק השבוע, מבזק החדשות, כל הקליפים, התמונות והנושאים שאנחנו מזכירים במבזק זמינים לצפייה באתר שלנו, geekster.co.il/geekout. היי, פיטר פארקר, אני טוני סטארק, נעים להכיר. האם עוד יש סיכוי שנראה את פיטר פארקר, ספיידרמן שלנו, נלחם לצד הנוקמים ושומרי הגלקסיה? כבר כשנתיים שמעריצים מתפללים ומקריבים קורבנות לאלו גיק, בתקווה שזה יקרה, ולאחרונה נראה יותר ויותר שיש מצב. מקריבים בתולים לאלו גיק. ספיידי, שהוא דמות של מארוול, נמכר לאולפני הסרטים סוני לפני כעשור, וזה מה שנתן למארוול את המימון להקים אולפן סרטים משלה. עכשיו, כשסוני לא מצליחה כל כך להרים את סרטי ספיידרמן לאן שהיא רצתה, וכשמארוול פחות או יותר שולטת בתחום סרטי הקומיקס, המעבר חזרה, או אפילו ביקור קצר של העכביש בעולם של הנוקמים, מתחיל לראות לא רק אפשרי, אלא הגיוני. לאחרונה שרתים של סוני נפרצו, ובין המוני המיילים שנגנבו משם היו גם כמה שדיברו על הנושא ואישרו לנו רשמית, סוני ומארוול נמצאים במגעים בנושא, ורעיונות שעלו הם שמארוול תפיק שלושה סרטי ספיידרמן עבור סוני, או שסוני תאפשר למארוול להשתמש בדמות בסרטים מסוימים משלה, וזאת בלי שסוני תוותר על הזכויות. סוני מזכירה לי פשוט פה את החבר המניאק שכשהייתם ילדים היה מרשה לך לשחק בצעצועים שלו, אבל כזה רק בידיים שלי, כי היא גם מזכירה לי את זה שאני הייתי הילד הזה. ג'ף ג'ונס, סמנכ"ל התוכן של DC, אישר בטוויטר שפרק פיילוט לסדרת לייב אקשן של טין טייטנס יופק בשנה הבאה, שזה יכול להיות חודש הבא, אני חושבת. וואי, כן, כן, השנה תכף פה. הסדרה תכלול את נייטווינג, לא את רובין, וכנראה גם סטארפייר ורייבן. יש שמועות על סדרה כזו כבר כמה חודשים, ולכבוד המאורע אנחנו נספר לכם קצת על הטין טייטנס בהמשך התוכנית. בהחלט. תשמע, במקום פיצה, אני מעדיף קרנף עם בייקון. ביבופ ורוקסטדי, הנבלים הגמלוניים מהסדרה המצוירת של צבי הנינג'ה, יופיעו בסרט ההמשך לסרט שיצא בקיץ האחרון. הבמאי של סרט ההמשך, דיוויד גרין, שהוא מחליף את ג'ונתן ליבסמן, ומייקל ביי אמנם מפיק, אבל הוא לא גיים את הסרט בניגוד לקומן בליף. הוא אישר כי בכוונתו להביא גרסת לייב אקשן של ביבופ ורוקסטדי, עדיין אין אישור לקרנג. נייתן דרייק הוא בהחלט לא נייתן דרייק. סוני ערכה השבוע אירוע גדול והציגה בו בין היתר 15 דקות של גיימפליי מהמשחק Uncharted 4 של המפתחת Naughty Dog. כמו מספר שאחרי המילה Uncharted, זה המשחק הרביעי בסדרה שמספר את סיפורו של צעד האוצרות אינדיאנה ג'ונס, נתכונתי, לארה קרופט, נייתן דרייק, סטארלורד, הוא? ומהסרטון, אוקיי, ספוילר, מסתבר שלנאטי דרייק יש אח, מי ידע שכל האוסמנס הזה בא במבצע 1+1? הסרטון מציג המון שיפורים גרפיים מאז המשחק השלישי בסדרה, וגם כמה חידושי משחקיות שנוטי דוג למדה עם המשחק האחרון שלה, The Last of Us, שהוא גם המשחק הכי טוב ששיחקתי בחיים. אישית, אני לא מרגיש שהסרטון הזה הציג לנו מספיק חידושי גיימפליי, אבל אם יש מפתחת משחקים אחת בעולם שאני עובד מאחוריה ב-100%, זה נוטי דוג. Uncharted The Thieves End יצא בתאריך לא ידוע בשנת 2015 לקונסולת הפלייסטיישן 4, מה שמשאיר למספר ימים לא ידוע לגנוב קונסולת פלייסטיישן 4. זה האי ידיעה שהורג אותי. מרק המיל חוזר לטריקים הישנים שלו. השחקן הוותיק שזכור בעיקר בתור לוק סקייווקר וקולו של הג'וקר באינספור הפקות אנימציה, הוא שיחק גם נבל בשם טריקסטר בסדרה פלאש של שנות ה-90, לא הנוכחית, אבל לאחרונה הוכרז כי המיל ישחק את אותה דמות גרסה יותר מבוגרת ואפלה שמרצה מאסר עולם, אבל ביקום של הפלאש הנוכחי, והוא בעצם יהיה יועץ לברי, בגלל שיש איזה מישהו אחר שקוראים לו טריקסטר, כאילו קופיקאט? כן, קופיקאט. ענק, זה גאוני, הם עושים כל כך הרבה דברים יפים בסדרה. אז זהו, הוא ייעץ לברי איך להתמודד עם הקופיקאט, וזה פרק שאנחנו נצטרך לחכות עד אביב 2015. תודה למאזין חיליק חיימוביץ' שהביא לנו את הידיעה הזו. ואלה שמות. סוף סוף נפטרה החידה שלא באמת הטרידה אף אחד. איך יקראו לדמויות בסטאר וורס 7? אז ככה, זה הוכרז. בבקשה, תתחיל מהרובוט.
אפשר? לא, אני מסיים ברובוט. אוקיי. הדמות של ג'ון בויגה תיקרא פין. שהוא הסטארטרופר שחור. כן, הדמות של אוסקר אייזק, שהוא הטייס אקסווינג שרואים בטריילר, ייקרא פו דמרון או משהו כזה. כן. דייזי רידלי, שזו כנראה מישהי, זה זאת שרואים על הספידר, יקראו לו פשוט ריי. לדמות עם הלייטסייבר קוראים קיילו רן. כן, שאני מאוד אוהב את האופנה של אח שלו, רלף לורן. הדרויד הכדורגל המתגלגל נקרא BB8. BB8, איזה חמודי! הזקן הסוטה הכי חמוד בעולם, סטן לי, יופיע בסדרה, הסוכנת קרטר. בידיעה שהובאה לנו השבוע על ידי המאזין חגי פלבסקי, סטן לי, שיצר כמעט את כל הדמויות בסרטי מרוול שאנחנו אוהבים להעמיד פנים שיום אחד נגדל להיות, ממשיך את רצף הופעות האורח שלו ולא מפספס, אחרי שכבר הופיע בתפקיד קטנטן בכל סרט שמרוול הוציאה בסדרה סוכני שילד, ואפילו בסרטי ספיידרמן של סוני, השבוע הוכרז שסטן לי יגיח לקמיו קטן בסדרה הסוכנת קרטר שתתחיל בפברואר, ותחליף את סוכני שילד שיצרה השבוע לפגרת אמצע עונה. הסדרה תתרחש בשנות ה-40, וכרגע לא ברור מה יהיה התפקיד שלו, אז בהמשך התוכנית אנחנו ניתן את ההצעות שלנו, ונקווה שמרוול מקשיבה. אני צוחק, זה פרק של גיקאוט, ברור שמרוול מקשיבה. בשורה פחות נעימה, השבוע, רלף בייר, שנחשב לאבי קונסולות המשחקים, הלך לעולמו בגיל 92. בייר המציא את הבראון בוקס, שנחשב את קונסולות המשחקים הראשונה, בסוף ה-60s. הוא גם, אגב, בין היתר, הוא גם המציא את אקדח האור שיש במשחקי יריות, ואת המשחק הזיכרון סיימון, שזה לדעתי המצאה הכי לינגרינג שלו, כי עד היום אנשים משחקים בזה. ובדיוק כשחשבנו שהוא בחוץ, מרוול מושכת אותו בחזרה פנימה. דיווח חדש אומר שאל פצ'ינו, אחד השחקנים המוכרים והאיקונים והקלאסים ויושב ראש האקטורס גילד ומה שאתה לא רוצה. ואני לא רוצה. אקטורס סטודיו, סליחה. הוא נפגש עם קווין פייגי ודיבר על תפקיד ביקום הסינימטי של מרוול. אני מקווה שזה הפאנישר, סתם לא באמת. עדיין לא ברור איזה תפקיד מייעד לו, אבל אז אנחנו כנראה נאלץ להמתין. סטודיו סנטה מוניקה של סוני אישר השבוע שכותר חדש בסדרת משחקי God of War נמצא בפיתוח. ייי! על פי קורי ברלוג, שהוא מנהל בכיר בחברה, הפיתוח נמצא בשלבים מאוד מוקדמים, ייקח עוד שנה, שנתיים עד שנקבל פרטים נוספים, כמו למשל אם המשחק יהיה פריקוול או סיקוול או אם קרייטוס ייקחב או בכלל, אבל אני מבטיחה שכשנדע אני אספר לכם. מעולה. זמן לקצת סופר טלוויזיה. פרטים חדשים על הסדרה קריפטון שמתחילה להתגבש באולפני האחים וורנר. כן, להתגבש כי קריפטונת זה גביש? לא חשבתי, באמת לא חשבתי על זה, אבל טוב. כשמה כן היא, כי קריפטון תתרחש על כוכב הבית של סופרמן, אבל קל-אל לא יופיע בה, וגם לא אבא שלו, ג'ור-אל. אבל אל תעבדו... אלה סבא שלו, חננאל. רגע, אל תעבדו... חננאל. כן, קריפטון זה השתישבות. בית-אל, מה? בית-אל. אבל אל תאבדו אס, או כמו שאומרים בקריפטון, אל תאבדו תקווה. אבא של ג'ור-אל, סבא של סופרמן, כן יופיע בסדרה ובעצם יהיה הדמות הראשית. הסדרה תספר לנו על המאבק שלו להפוך את קריפטון מחברה ותרבות כאוטית לאוטופיה המדעית שהיא אמורה להיות. כן, זה נשמע מאוד דומה לגות'ם, אבל הנה הטוויסט. הסדרה מיועדת לרשת הטלוויזיה האמריקאית סייפיי, שהכריזה לאחרונה המון שהיא רוצה לחזור להפקות איכות כמו באטלסטאר גלקטיקה. מצד שני, סייפיי היא רשת מדע בדיוני, ופה מדובר בסדרה שתתרחש בכוכב בו חיים חייזרים שיום אחד יבואו לכדור הארץ ויהיה להם כוחות על. אני לא מבין מה מדע בדיוני בזה. מה, איפה הבדיוני? ספוילר, לא משנה אם הוא יצליח או לא, זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. מבאס כזה קצת. זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה. כנראה שזה לא חשוב. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ על נושא לפרק הבא, דברו איתנו בפייסבוק או בטוויטר. בפייסבוק אנחנו Geekout בעברית או באנגלית, ובטוויטר אנחנו @geekoutil. אתם מוזמנים גם לפנות אלינו ישירות, אותי אפשר למצוא בפייסבוק תחת ינאי בן נוח בעברית או באנגלית. ינאי באנגלית זה YANAY, ובטוויטר אני @ynaibn. אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר, כהדס ניסן. אותי אפשר למצוא בפייסבוק, באנגלית אבנר מרב עם וואי, בעברית אבנר מרב עם יוד, ובטוויטר כרוכית אבנר 82. לפני שנמשיך בתוכנית, בשבוע הבא פרק 69 של גיק אאוט, הדס לא תהיה איתנו. אתם שבורי לב. שבורי לב, אני שבור לב. אני מדמם לב. תפסיק לבכות. אני אוסף את החתיכות פה לאט לאט, אבל בפרק 70 צפו לשובה with a vengeance. כמו כן בשבוע הבא ערב סטנדאפ על קומיקס שאני... קומיקס! כן בבקשה. ערב סטנדאפ על קומיקס. קומיקס! בבקשה. ערב סטנדאפ על קומיקס. בוא נפסיק את זה. ערב סטנדאפ על קומיקס. בשבוע הבא 22 בדצמבר ערב סטנדאפ על קומיקס שאני עושה בשיתוף עם חנות קומיקזה. שישה סטנדאפיסטים שכוללים גם את אבנר, קולעים את אבנר ועוד... שישה סטנדאפיסטים שכוללים גם את אבנר מרב ואותי הולכים לעשות סטנדאפ על קומיקס עם חומרים שנכתבו במיוחד
21 לערב. הכניסה מותרת לכל הגילאים, אבל אסורה למוטנטים, מצטער מגנטו, אלה חוקי המקום. מספר הכרטיסים לערב מוגבל, והוא מומלץ לקנות או לשמור כרטיסים מראש, אפשר בטלפון. את כל הפרטים אתם יכולים למצוא אם תחפשו סטנדאפ קומיקאזה בפייסבוק. בנוסף, אחרי ההופעה, אני ועוד מאזינים וחברים מקבוצת המקומיקס בפייסבוק נשארים לשבת במועדון הסטנדאפ ועושים מפגש של פיצות ובירות, כולם מוזמנים. יום שני, 22 בדצמבר, נר שישי של חנוכה ויש חופש. אנחנו מסיימים מוקדם כדי שמי שתלוי בתחבורה ציבורית או הורים יכול. לפרטים חפשו סטנדאפ קומיקאזה בפייסבוק או ללחוץ על הלינק באתר שלנו, ואם יש לכם שאלה, כל שאלה, אתם מוזמנים לפנות אליי ישירות בפייסבוק או בטוויטר. גיק טאג, גיק טאג, גיק טאג, גיק טאג, גיק טאג. טוב, די. היום עושים הכל שלושה, זה ה-OCD החדש שלי. גיקטאג, גיקטאג משבוע שעבר, בשבוע שעבר הכותבת גייל סימון אמרה שבתגובה לבלגן במרוול, במרוול עם התחת של ספיידר וומן, היא תנקום ותציג לרעבה את ישבנו של נייטווינג בדיסי, בשם כל הפמיניסטיות באשר הן, ושאלנו אתכם איך היא תעשה את זה. הגיקטאג שלנו היה השטג נייטגיק, בואו נראה מה מאזינים כתבו לנו. מור זלינגר, את גרים סיסטר 21, כתבה לנו בטוויטר, נייטווינג מתגנב למחבואו של הג'וקר, שלאחרונה אובססיבי בנוגע לבדיחות פלוצים. האשטג ונגרלס ראו, הוזהרתם. תומר סויקר כתב לנו בפייסבוק, באטמן ישכנע אותו לחזור למכנסונים של רובין, אבל מטעמי נוסטלגיה הוא שמע רק את אלה שדיק לבש בגיל 12. אני מוסיף פה האשטג בת שפשפת. נתנאל ברקוביץ כותב לנו בפייסבוק, שוט בנק תופס את נייטווינג באמצע כביסה, ובלית ברירה הוא שולף מהארון את חליפת הרובין הישנה שלו. הוא גדל מאז והחליפה קצת צמודה, אבל בכל זאת הוא לובש אותה באמצע הקרב. נייטווינג עושה בעיטה גבוהה מדי, ומכנס ישבנו נקרא. איזה אדירים כשנקראים לו מכנסיים, יש לו מתחת תחתוני באטמן. אנדרוז כאלה. יונדב אנגלברג ברבירו, חתיכת שם, זה שם של, זה שם כמו מוסד עורכי דין. יונדב כותב לנו בפייסבוק, נייטווינג מת במהלך החוברת, ומגלים את זה כאשר באטגרל פותחת את המקרר ורואה את החלק התחתון שלו חתוך בסגנון דקסטר בפנים. יונדב, אני לא יודע למה הרגת את נייטווינג, אני אדבר על זה איתך אחורי זה. זה תחת חקירה. יש מה. יונתן אמירן, את ג'וני אמירן, כותב לנו בטוויטר, הג'וקר הערומי שואל את דיק, אבא שלך ערומקו? דיק עונה לו, אבא שלי מת בקרקס. ג'וקר מוריד לו את המכנסיים בכל מקרה. הגיקטג השבוע, איך אתם הייתם משלבים את סטן לי בסוכנת קרטר? אנחנו מחזירים פה גיקטג קלאסי, השטג גיק קמיו, שכבר עלינו בעבר על סטן לי, אני לא זוכר על מה שילבנו אותו באז, אבל הוא היה שומרי גלקסיה, יש מצב, שומרי גלקסיה. אז השטג גיק קמיו, איך הייתם משלבים את סטן לי? יש לי שתי מילים בשבילך, דוגמן תחתונים. תדמיין את זה, תדמיין את זה. ואל תשען הלילה. בדיוק. תשמע, אייג'נט קארטר מתרחשת בשנות ה-40, אז הייתי מפגיש אותה אז עם יוצר קומיקס מתחיל בשם סטן לי, והייתי מלהק לתפקיד את סטן לי, כי כולנו יודעים שהוא נראה אותו דבר כמו שמעון פרס, מגיל 16 הוא נראה אותו דבר, רק נצבע לו אותה למעלה של שיער בשחור ונשאיר את הסביבים לבן, וזה סטן לי. אני הלכתי עם זה לכיוון מאוד מאוד דומה, אני כתבתי שהייתי שם שחקן צעיר בתפקיד סטן לי, צעיר, שמקבל השראה מגיבורים כמו קפטן אמריקה, האולינג קומנדוז, מחליט להמציא להם עוד כמה חברים ולצייר אותם, ואז הייתי שם את סטן לי המבוגר בתפקיד איזה בכיר מהנהלה שאומר לו, זה לא יתפוס, ותפסיק להגיד כל הזמן אקסלסיור, חפרת. אוקיי, טין טייטנס, הם מקבלים סדרה משלהם. הטין טייטנס מקבלים סדרה משלהם, מי הם הטין טייטנס? מה, זה לא פעם ראשונה שהם מקבלים סדרה משלהם. כן, היה להם סדרה מצוירת, לא היה להם מצולמת. לא, מצולמת עוד לא הייתה להם, וזה גם מעניין שהם שמים את נייטווינג כמנהיג, כי בקיצור, טין טייטנס באופן מפתיע נוצר כמו כשכל הסיידקיקים נוצרו, ושכל הדברים שיש בהם טין בשם נוצרו, כדי למשוך קוראים צעירים לקומיקס. זה היה בשנות ה-60. ובמקור, הטין המקורי היה שלושה סיידקיקים שהתאחדו, שזה רובין, קיד פלאש, של ימים נהיה פלאש וולי ווסט, ואקוולד, שתודה לאל שהתביעו את הדמות הזאת מצאישהו. כן, הוא לא דמות קיימת כרגע בקונטיניויטי. יודע מה, יכול להיות שהוא קיים בניו 52, אני לא יודע את זה, אני מקווה שלא. אני פשוט לא קורא אקוולד עם הקוראים, סליחה. כן, זה הדיו נמרח. כשקוראים את זה במקלחת או במים. או דיונון. בקיצור, הם היו סוג של גרסה צעירה של הג'אסטס ליג, קראו להם גם יאנג ג'אסטס באיזשהו שלב, זה התחיל עם השלושה, אחר כך הצטרפה גם וונדר גרל, וכל מיני, כאילו שהיא הבת של וונדר וומן, וכל מיני זה. ואתם יודעים, זה כל כך היה, כשאתה קורא את זה עכשיו, זה כל כך פתטי. החוברת הראשונה הייתה, עסקה בנושאים כמו curfew, כאילו, שעות עוצר, שמתי צעירים צריכים. או הנוער של היום. לא, אבל
אבל בקטע של רובין כזה, באטמן יביא לי מכות אם אני לא אחזור לזמן. אלפרד יכעס. היה כאילו הפגנה של מבוגרים נגד צעירים וצעירים נגד מבוגרים, ואז מגיע סופר וילן ומשחררים אותו. הורג את כולם, הורג את כולם, שוחט את כל הנוער. הסדרה, אבל הקבוצה כמו הרבה קבוצות אחרות, יש הרכב אחד שהוא איקוני, שזה גם הרכב של ימים קיבל סדרת אנימציה משלו, שיש שם את קיד ביסט שידוע גם בתור... ביסט בוי, שידוע גם בתור צ'יינג'לינג, יש שם את סייבורג. ביסט בוי היה הכינוי שלי בתיכון, זה... ביסט בוי, היית אוכל כולם את הביסטי. זה מעליב, הייתי שומע. אז זהו, זה היה צ'יינג'לינג, היה כמובן את רובין, שהוא מנהיג החבורה, דונטל, לא, סתה. לקח לי רגע. סייבורג שאמור או לא אמור להופיע בשחר הצדק, אני לא בטוח אם הוא הופיע או לא. רייף, שחקן ורי פישר, אני סביב. לא, לא רי פישר. לא, זה לא רי פישר. לא, שחקן כלשהו. שחקן כלשהו, זה רגע. שחור, שחור. אפרו-אמריקני, כן. רייבן וסטארפייר, זה הרכב המקורי, שזה גם הרכב שהיה בסדרת אנימציה מ-2003, שאני פשוט לא צפיתי בה, כי לא סבלתי את האנימציה שלה. האנימציה שלה הייתה קרטונית מדי לדעתי, אז היה לי קשה לראות, למרות שהיא שרדה 5 עונות, והיא הייתה די פופולרית ודי אהובה. תשמע, ב-80s... לא, צדקתי, זה כן רי פישר, אני גיגלתי את זה תוך כדי, זה כן רי פישר. מה תעשה גוגל בזמן הקלטה? מותר לי. אז... זהו, וההרכב הזה, הם הלכו ראש בראש עם האקסמן ב-80s, כאילו זה היה החבורת צעירים של DC מול החבורת צעירים של מרוול. אנחנו... יש לי הרגשה שהאקסמן קצת... כן, אבל, נזכור, אבל היה קרוסאובר. היה קרוסאובר של שתי החוב... הם שניהם ביחד נלחמו נגד דארקסייד. אפילו הייתה לי את החוברת הזאת, אני לא אספר את הסיפור העצוב של למה אין לי כבר את החוברת הזאת. אמא שלך זרקה לך לפח, נכון? לא אמא שלי, אמא של חבר שהשאלתי לו את החוברת. אוי ובוי. כן, אם אני לא טועה, זה היה משנה 82, זה היה אחד הפריטים היותר, ששמרתי להם יותר טוב, כאילו, זה חוברת שהיא בגילי. אבל זה באמת היה לי מאוד עצוב שזה, אז כן, נלחמו שניהם בדארק סייד. אנחנו יודעים מי יהיה בתוכנית, דיברו משהו על זה? לא, מי יהיה הקאסט? חוץ מזה שמרו נייטווינג, אז לא. השאלה האמיתית... יש איזה בחור, אני לא זוכר מה השם שלו, זה שחקן שכל הזמן, כבר חודשים כאילו, עושה טוויטים לגבי נייטווינג בכל מיני טיזינג, הוא עושה כאלה נייטווינג טריינינג, ומעלה תמונות שלו, מורים משקולות עם חולצה של נייטווינג וזה, אז כנראה שהוא הולך לשחק את נייטווינג. מגניב, תשמע, קודם כל אני אוהב את זה, כי זה אומר שיהיה אולי כיוון טיפה יותר בוגר, אני גם, ניחוש שלי, זה יקרה טייטנס, ולא טין טייטנס. זה ניחוש, כאילו זה לא... כן, הכל היום כזה. שלא יהיה איתם קריפי. גם אם יהיו שם דמויות שהם טינס, לא, בטוח... הם יהיו טווינס, טווין טייטנס, טווין טווייטנס. לא, בטוח יהיה חלק... אני לא מאמין שנראה שם את סייבורג, רק משיקולים שלא רוצים להתנגש עם היקום הקולנועי, וחבל. אני מקווה שלא נראה... לא, זה לא עשה אותם בעבר, הם עושים את זה עם פלאש. פלאש זה היה החלטה שקיבלו אחרי, לא יודע. ואני מאמין שנראה את ביסט בוי, את צ'יינג'לינג, אני מאמין שנראה את רייבן, בטוח נראה, כי רייבן היא דמות מאוד פופולרית, וגם דמות נשית חזקה ומיסית, שגם היא תראה מעולה בלייב אקשן לדעתי. לא יודע, סייבורג ידע מה, אולי כן נראה אותו. אני מקווה רק שלא להקוט מי שהיה דאת'לוק ב-Agents of Shield, כי זה יהיה מבלבל. כן, זה יהיה נורא נורא מבלבל. וסטארפייר, אני חושב שיהיה כן, את הדמויות היותר נישתיות, ולא יהיה, אני מקווה שלא יהיה את אקוולד. אבל לא נראה... הוא ימות בפרק הראשון. הוא יטבע. לדעתי לא נראה שם את קיד פלאש וולי ווסט, שהרבה אנשים דווקא אומרים שהוא פלאש, הוא הפלאש הטוב יותר מברי אלן. אבל אני צריך לחכות ולראות. אני לא יודע מתי הסדרה יוצאת, אבל אני... אף אחד לא יודע מתי. כן, אני דווקא מצפה לך. גיק מפיק. גיק מפיק. גיק מפיק. גיק מפיק. גיק מפיק. פני. היי, הרסת לי את זה. גיק מפיק מהשבוע שעבר, שאלנו אתכם מי זה הדרויד כדור הזה שראינו בטריילר של סטאר וורז, שהשבוע גילינו שקוראים לו BB-8. מי זה? אז את לורק כתב לנו בטוויטר, זה רק דרויד קטנטן שמנסה להרשים את הדס ניסן בסקילס שלו בכדורגל. הוא שואל אם זה עבד, אז הדס זה עבד? הוא הרטיט את ליבי. תמסור לו ביפ בופ ביפ ביפ וו. זה מספר הטלפון שלי. תמסור לו את הכדור. לא נראה לי שכדורגל זו הדרך להתחיל עם הדס, שמישהו יגיד לדרויד הזה, לא נראה לי שזה תופס. גיק מפיק השבוע, ביפופ ורוקסטייל יופיעו בצווי הנינג'ה 2, מה יהיה סיפור המקור שלהם, מי הם ומאיפה הם מגיעים? אבנר, מה אתה אומר? תשמע, מכיוון שצווי הנינג'ה האחרון היה בלשון המתה חלש מבחינת עלילה, אני דווקא לא הלכתי הפעם על משהו מצחיק ומשעשע, אלא באמת לתת איזה עלילה עם תוכן. כן, אתה נותן פה פיץ' ממש. כן, אני הלכתי על קונספט שאולי מייקל ביי לא מכיר, משהו מעניין. תשמע, זה... גם מעניין, גם לא מעליב. הסרט מתחיל באיש גבוה ושמן שיושב במסעדה ומזמין את מנת השף. כן. אוקיי? אוקיי. Little does he know שמנת השף זה מוח שלם שמוגש. ומה שליטל דס דה שף נו, השף לא יודע שנשפח לו קצת מוטגן על המוח הזה. ברור. אז הבן אדם אוכל את המוח וחוטף כאב בטן עצבני, מתחיל לפרקס על הרצפה, ואז מהבטן שלו יוצא
קרנג על האליאן סטייל כזה, אתה יודע, ומתחיל לקרוא תיגר על העולם, וכמובן שהוא קורא לשרדר ששרדר יהפוך את ה... שרדר? הטכנודרום שוקע? למה? קצת יצא תימני בסוף. קרנג התימני זה טוב. כן. אז הוא הופך אותו לגוף הגדול הזה שאנחנו מכירים, ואז קרנג רוצה לגייס צבא, אז הוא מתחיל לאסוף כל מיני עברייני רחוב, בריונים וכאלה, ועושה להם, כמו בסדרה, עושה להם ניסויים גנטיים ומשנה אותם למוטציות, ושני הסגנים שלהם הם יוצאי יחידת Navy Seals, שמאוד מאוד התאכזבו מהחיים שאחרי הצבא, כמו שקורה להרבה חיילים אמריקאים ב-Veterans שזה, והם יהיו ביבופ ורוקסטדי, הם יהיו המנהיגים הקשוחים שלו, והם גם נאהבים. שכחתי להגיד את זה, הם גייז. בטח שזה יקרה בסרט שבהפקת נגד ביי. Rhino Love. ברור. אני אישית לאחרונה קראתי את Pride of Baghdad, שזה קומיקס מצוין על ארבע אריות שמשתחררים מגן החיות בבגדד, אחרי הפצצות של צבא ארצות הברית. של מייקל קיי וון. כן. צריך להזכיר. אז התשובה שלי קצת מושפעת מהקומיקס הזה. קומיקס. המקור של ביבופ ורוקסטדי מבחינתי הוא הפוך משל צבי הנינג'ה. בתכלס הם היו אנשים שזה המקור האמיתי שלהם. הג'נין ניצה איפץ? כן, ממש ככה. שזה נשמע ביפנית. לא, אבל המקור של ביבופ ורוקסטדי האמיתי הוא שהם היו אנשים שהפכו למוטציות שהן חצי איש, חצי חיה. אבל אני חושב שיהיה מגניב אם בסרט הזה נלך בכיוון השני. ביבופ ורוקסטדי הם קרנף וחזיר שברחו מגן החיות בברוקלין במהלך ההרס של סרט צבי הנינג'ה הראשון. אני מדבר על ההרס שנגרם בניו יורק, לא ההרס של הדמויות וחומר המקור וכל האווירה. בכל אופן הם בורחים, מסתובבים קצת בעיר, נחשפים למוטגן, הופכים למוטציה חצי אנושית, מפחידים לעלה את כל הצופים בסרט שמתחת לגיל 25, ילדים בוכים, מבוגרים בוכים, מייקל ביי מאושר. בתכלס, מקור השם רוקסטדי הוא מסגנון מוזיקה ג'מייקני, אז זה נותן אפשרות ללהק את טי-ג'יי מילר בתור הקרנף הסנטלן, אוקיי? וביבופ זה סוג של ג'אז, והדמות היא חזיר, אז לא יודע, את קני ג'י, לא יודע. אני רוצה גם להביא את קרנג, אבל בגלל שזה סרט של מייקל ביי, והכל חייב להיות פיצוצים או פרסומת או סקס, אז צ'נינג טייטון משחק את הגוף ללא חולצה שלו, והוא בא ממימד XXX. תשמע, גם אין מצב שיהיה כל כך הרבה שכל בסרט של מייקל ביי. אהבתי קודם שאמרת שהאיש אוכל את המוח ונהיה לו כאב בטן, ככה אני מרגיש בסרטים של מייקל ביי, הוא אוכל את המוח ולי יש כאב בטן. אוקיי, חבר'ה, סוכני שילד סיימה היום, סיימה השבוע את אמצע העונה שלה, יצאה לפגרת אמצע העונה, והפרק האחרון, הפרק העשירי, אם אני לא טועה, זה היה עשירי, נכון? כן. עשה בלגן גדול ביקום של מרוול, דברים גדולים קרו. ספוילר אלרט, אוקיי? ספוילר, ספוילר, ספוילר על סוכני שילד, עונה 2, פרק 10, ומטה גם, אבל כאילו הוזהרתם. אם לא ראיתם, פאוז, ללכת לראות, לחזור ל... ללכת לראות, או אם אתם באמת לא רוצים לראות הסדרה הזאת ולא רוצים ספוילר, זה לא הגיוני, אבל קפצו 3.5 דקות קדימה, פחות או יותר. אוקיי, ככה. הפרק מסתיים בכך שסקאי מגיעה לעיר של האיניומנס, סוף סוף, שאנחנו כבר הרבה זמן שומעים על זה, העיר נטושה. היא וריינה, הבחורה עם הסמלת פרחים, מביאות את האובליסק, את הדיוויינר, המכשיר הזה, הדבר הזה, ומונח במקומו. הן הופכות לאבן, אייג'נט טריפ גם הופך לאבן, ואז סקאי פורצת מתוך האבן, והיא חיה, וככל הנראה קיבלה כוחות על. היא הופכת לקווייק. היא הופכת לקווייק, היא הופכת לדייזי ג'ונסון. כן. אתה מכיר את קווייק, אבנר? את הדמות קווייק? קווייק. כן. אני חושב שאני הכרתי את השם, אבל אני לא יודע מי זה לא. חושב שהיא הייתה באבנג'רס בשלב. היא הייתה, היא גויסה על ידי ניק פיורי במהלך סיקרט וורז. מה זה סיקרט וורז בקצרה? סיקרט וורז זה מלחמה שהיא... זה היה איבנט מאוד גדול. היא הייתה סודית. כן. זה היה... לא, הצלבת לי החפכותים עם Secret Invasion. אוקיי. לא, אבל Secret Wars זה היה, אם אני... וואו, אם אני לא... התקלת אותי פה. אם אני לא טועה, זה היה הקטע שפיורי... זה הוביל ל-Civil War, אם זה עוזר לך. כן. זה הוביל... לא, זהו, זה הקטע שניק פיורי יוצא לגלות, כאילו בסופו של דבר ניק פיורי... הוא רוצה להפיל את לטוויריה. כן, ניק פיורי נגד העולם בגדול. כן? אם אני זוכר נכון. יכול שאני טועה. זה מאוד מזכיר את מה שקורה עכשיו ביקום הסינמטי של מרוול עם ניק פיורי. כן. מאוד מאוד מזכיר את זה, אוקיי? כן. אז Secret War זה מה שמוביל לסיביל וור, ואנחנו יודעים שסיביל וור זה סרט שבקרוב אנחנו הולכים לקבל בקולנוע. יש. אז היא הופכת להיות קווייק, שיש לה כוחות ליצור רעידות אדמה, להרעיד דברים באופן כללי. כן. אנחנו מגלים שאבא שלה בעצם הוא קלווין זאבו. אתה מכיר את הדמות הזאת מהקומיקס? מיסטר הייד. כן, מיסטר הייד אני מכיר. כן. אוקיי, אני לא מכיר אותו. ולצערנו, טריפ. סוכן טריפ נהרג בפרק הזה, הוא נכד של אחד מההאולינג קומנדוז, עוד לא אמרו לנו מי זה סבא שלו בדיוק, אבל כן. זה קצת עצוב. ובסוף הפרק קרה דבר עצום, אנחנו פגשנו את האיניומן הראשון שלנו,
כן. אין לו עיניים, זה, אני לא חושב שזו דמות מוכרת מהקומיקס. ההנחה היא שזה, שהוא The Reader. The Reader, ראיתי כן. כזה, אני לא מכיר את הדמות הזו. אבל לא אמרו את השם בפרק. לא אמרו, okay. אבל ראו שיש יותר מאובליסק אחד, גם לא יש אחד כזה, והוא דיבר כן. עם מישהו בטלפון ואומר, there's another one. קוראים לזה כן. Terrigan Crystal. כן. זה מה שמעורר את ה-Inhumans הרדומים. וואלה. מגניב מאוד. אז דברים מטורפים קרו השבוע ב-Agents of Shield. הפרק אישית לדעתי היה קצת מאכזב, אבל הריבילים היו, הריביל בסוף הפרק, עד סוף הפרק היה כזה, כן, אבל אני אהבתי לראות שני גברים בגיל העמידה מתגוששים ומטפסים אחד לשני כמו קופים. זה היה ממש כיף. אני ממש אהבתי את זה. לגמרי. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו מגניב שעלה ברשת שלנו, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. אני מאזין לגיקאוט תוך כדי שהתוכנית מוקלטת. וואו. בקיצור, כן, אז אני משער שהמאזינים שלנו מכירים את Honest Trailers, ומי שלא מכיר את Honest Trailers, תחפשו ביוטיוב את Honest Trailers, כי זה אחלה אחלה ז'אנר שעושים, שלוקחים סרט ופשוט עושים טריילר שדי חושף את הסרט במערומיו, והשבוע יצא הטריילר הזה של שומרי הגלקסיה, שנשלח אלינו על ידי המוני מאזינים. שאין לו הרבה מערומים לחשוף. אז זהו, אבל זה היה עדיין מאוד מאוד משעשע, שאני צחקתי לאורך כל הסרטון, אנחנו כמובן נשים את הקישור בדף שלנו, ואני רוצה לראות זה. כמובן, יש בזה ספוילרים מטורפים לשומרי הגלקסיה, אז אם לא ראיתם, אל תראו את הטריילר. אם לא ראיתם, מי אתם? אם יש לכם מה זה? ולמה אתם פה? אם יש לכם משהו שאנחנו חייבים לראות, אנחנו נשמח מאוד ואולי אפילו נמליץ עליו בגיקאוט. בסוף הפרק ניתן דרכי יצירת קשר איתנו. עוד דבר שאנחנו אוהבים לעשות בכל שבוע זה לעלות לדיון פתוח נושא כלשהו, והדיון השבוע הוצע לנו בדף הפייסבוק שלנו, גיקאוט בעברית ובאנגלית, על ידי המאזין הראל כהן. הוא שואל, האם שיצירה בתוך זיכיון גדול יותר יוצאת גרועה, היוצרים צריכים להתעלם ממנה או לעמוד על שלהם ולהגיד, זה מה שרצינו לעשות? היה לנו פה איזשהו ויז'ן, אולי הוא לא יצא בסופו של דבר כמו שצריך. מה אתם חושבים? זה מבחינת, בתוך הסיפור, מבחינת הקנון? בואי נניח שכן, בואי נניח שזה חלק מאיזשהו סיפור גדול יותר. אם מבחינת הסיפור, אני אומרת, תתעלמו מזה לחלוטין. זה הרבה יותר עדיף מאשר לנסות להסביר את זה, או אתה יודע, לעשות כל מיני מניפולציות לסיפור כדי שזה כאילו יצא בסדר, או לנסות לתקן את זה. תעזבו, פשוט תלמו מזה, אני עדפתי את זה ככה. אבל נשאלת פה השאלה שמאוד חשובה לדעתי. מי יגיד שזה גרוע? זאת אומרת, אוקיי, מה, הצופי, נניח וזה סרט, נניח וזה משחק, האנשים הרוכשים של זה, כן. הקהל, לא אהב, אבל זה לא אומר, זה לא משנה את העובדה שהבמאי אומר, אני גאה ביצירה שלי, זה מה שרציתי לעשות, אני עשיתי את זה, זה שאתם לא אוהבים את זה, זה אתם טועים. אני חושב שזה מאוד מאוד תלוי גם במידת ההשפעה שיש ליצירה הספציפית הזאת על שאר היצירות של סביבה. כי נניח לדוגמה, אני מאוד לא אהבתי את הולק, את הגלגול האחרון של הולק, עם אדוארד נורטון, מאוד לא אהבתי אותו, חשבתי שהוא... אני כן אהב. זה לא פעם קטנה שעשה, ואני הדעה שלך טועה. שהוא אגב נחשב קנוני לזה יקום הסינמטי של מארוול. זו הנקודה שלי. אבל לא מפריע לי שהוא קנוני. לא אהבתי את הסרט, אבל לא מפריע לי שהוא קנוני, כי אתה יודע, התייחסו אחר כך לאבומיניישן, והדמות של מארק רפלו באבנג'רס היא כביכול אותה דמות כמו של אדוארד נורטון. הוא עושה שם איזה רפרנס שאומר, I broke Harlem. כאילו, זה... אבל, אתה יודע, זה לא מפריע לרצף העלילתי. אז אני אומר, כל עוד היקום שלך יכול להכיל את היצירה הזאת, אל תתייחס אליה, היא שם, אתה לא יכול להתעלם ממנה. אבל אם זה כן משפיע, כמו נניח X-Men 3, אז להתעלם, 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 להתעלם. אבל מ-X-Men 3? אל תזכירו לי שזה קיים. ולחזור בזמן ולשנות את זה. זהו, זה לא שהתעלמו, פשוט עשו פה איזשהו משהו שעשו טריקרי של עלילה שעשו את זה, אבל... שלא ממש עבד. כן, לא, אני גם חושב על זה, אתה יודע, שב-X-Men זה יכול להיות, אבל אתה לא היית עושה את זה באיזשהו סרט דרמה, שפתאום מישהו נסע בזמן. המחברת. המחברת, הנוטבוק, נכון? שם לגמרי עשו את זה. ואתה יודע, גם יש אפשר תמיד שהכל היה חלום. זה גם אופציה שפתרו הרבה מאוד בעיות בזה. אבל הראל, תודה רבה על הדיון המעניין שהצעת לנו. ועכשיו זה זמן לשחק משחק. יש משחקים, אני אוהב משחקים. כן? לא כשאני אנעל אותך במרטף עם... לא ראיתי שתיקת כבשים. לא, אני מדבר. שתיקת כבשים, יצא לי. המסור, אני דיברתי על המסור. ועכשיו זה זמן לשחק משחק. במשחק הזה, אחד מחברי הצוות מביא שלוש עובדות גיקיות. למשל, פרטי עלילה נשכחים, פרטים על דמות מסוימת, סרט שהיה אמור לקרות ולא קרה. אבל רק אחת מהן נכונה, שני חברי הצוות האחרים צריכים לנחש מה אמת ומה שקר, זה שקרים אמיתיים. שבוע אבנר עם טוויסט. תשמע, האמת שבגלל שיש כל כך הרבה כאלה ממה שאני הולך לדבר עליו, אז אני עושה באמת הפוך. הולכות להיות פה שתי עובדות אמיתיות ואחת שקרית, אתם תצטרכו לזהות את השקר.
equals blown. לגמרי, אוקיי. איזה ספשייל הופעות ראשונות של אבנג'רס. הופעות ראשונות? הופעות, כן, הופעות ראשונים, אם כבר. הופעות ראשונים של אבנג'רס. כן, קפטן'ס פרייד צ'קן. קפטן אמריקה וקולונל סנדרס. טוב. שווארמה של סטיב. הודו 100%, כן, קדימה. בקיצור. אמנם קפטן אמריקה הופיע, עשה את הפרועה שלו בחוברת שנשאה את שמו, אבל הרבה מאוד מההופעות הראשונות היו בחוברות שלא נשאו את שמם. נניח, אם אתה זוכר, סופרמן זה היה אקשן קומיקס, בטמן דטקטיב קומיקס, ספיידרמן אמייזינג פנטסי, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? אז זהו. אז אני עכשיו הולך לתת לכם שלושה טייטלים של שלושה אוריג'ינס של שלושה אבנג'רס. אחד מהם לא אמיתי. לא אמיתי, אוקיי. אוקיי. אז ככה, ההלק הופיע לראשונה בשנת 1962 בקומיקס שנקרא Terrifying Tales. אוקיי? Terrifying Tales. כן. אין לו זנב, אז זה כבר פוגע. איירון מן הופיע לראשונה ב-Tales of Suspense בשנת 1963, ותור הופיע לראשונה ב-Journey into Mystery בשנת 1962. אחד מהטייטלים האלה הוא שקרי. מה היה שלישי אותם? תור? תור ב-Journey into Mystery, איירון מן ב-Tales of Suspense, והלק ב-Terrifying Tales. אוקיי. הדס, אני חושב שאני יודע איך המוח של אבנר פועל, אני השתמשתי בטקטיקה הזאת בעבר. בשניים מהדברים האלה יש טיילס, אחד מהם חייב להיות שקרי. אחד מהם הוא נכון, התור הוא נכון, ואחד הטיילס הוא שקרי. אני מודה שזה משהו שאני באמת לא יודעת, שזה לא קורה הרבה בפינה הזאת. אנחנו בדרך כלל מנחשים את זה כי אנחנו פשוט יודעים. אני אומר שזה האמצעי. האמצעי? כי הוא האמצעי. של הולק. זה היה של הולק? לא, האמצעי היה איירון מן, טיילס אוף סספנס. טיילס אוף סספנס. מה הסספנס כאן? האם הוא יחליד? האם הוא לא יחליד? איפה, לאן זה הולך כל הסיפור? לא, זה טייל, וזה האמצעי, אז תמיד שמים שקרי באמצע. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אז אתם אומרים שאיירון מן לא הופיע לראשונה בטיילס אוף סספנס בשנת 1963, ואתם טועים! ההלק הוא זה שהופיע... אני רציתי להגיד על ההלק, על ההלק, אני רציתי להגיד על ההלק. אז זהו, אז ההלק באמת הופיע לראשונה בשנת 1962, אבל ב-The Incredible Hulk, number one. אז כן, זה מגניב. זהו לפרק ה-68 של גיקה, אותה תוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אם יש לכם שאלות, תיקונים או טייל אוף סספנס, זנב מתוח משלכם, אפשר לספר לנו על זה בדרכים הבאות. לי קוראים ינאי בן נוח, ובפייסבוק אפשר למצוא אותי בתור ינאי בן נוח, בעברית או באנגלית, ינאי באנגלית זה YANAY. בטוויטר אני @ynaibn, ערוץ היוטיוב שלי הוא youtube.com/ynaicomedy, שם אפשר למצוא כל מיני דברים. הדס. אותי אפשר למצוא בביפ בופ ביפ בופ. או בפייסבוק או בטוויטר, כן, אז ניסן. אותי אפשר למצוא בספארי, בכלוב של הקרנפים. מנסה לאתר את רוקסטדי הבא. מלהק. מלהק, כן. תן לי את זה, תן לי את זה, המצלמה אוהבת אותך. כן, בלו סטיל. יופי של קרן. אז לא, אפשר למצוא אותי בפייסבוק, באנגלית אבנר מירב עם Y, בעברית אבנר מירב עם יוד, ובטוויטר כרוכית אבנר 82. אתם יכולים למצוא קישורים רלוונטיים לכל הנושאים שהזכרנו בפרק באתר שלנו, Geekout, נמצאת בגיקסטר.co.il/geekout, בפייסבוק אנחנו Geekout בעברית או באנגלית, ובטוויטר אנחנו @geekout.il. Geektag, איך הייתם משלבים את סטנלי בסוכנת קארטר? תייגו עם השטג גיקה מאו, גימל יוד קוף מם אלף וו. גיקה מאו ומנשנו אותנו בטוויטר, תייגו ככה ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף שלנו בפייסבוק. גיק מפיק, מה המקור של ביבוב ורוקסטדי בסרט צבא הנינג'ה הבא? תייגו עם השטג גיק מפיק, גימל יוד קוף, מם, בי, יוד קוף, ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף שלנו בפייסבוק, ואנחנו נקריא את התשובות שלכם בפרק הבא. לפני שנלך, כמה תודות, תודה למפיק השידור שלנו, איתי הנדלר, ולרדיו הבינתחומי, סליחה, איתי הנדמן, הנדמן. הנדמן. שלי. תודה למפיק השידור שלנו איתי הנדמן ולרדיו הבינתחומי בהרצליה. גיקאוט משודרת בבינתחומי 106.2 FM כל יום שני ב-8 בערב. אתם יכולים להזין, אנחנו מנגנים גם שירים ברדיו אם בא לכם. תודה לוולדיק סנדלר שעיצב לנו את הלוגו ועשה את האיורים שלנו. תודה לגוסטבו פרידמן שעורך לנו את הפרקים. תודה לעומר ויול ניניו ולמירי נמנוב שמערכים אותנו בגיקסטר.co.il. ותודה רבה לכן ולכם המאזינות והמאזינים שלנו שהזנתם. אנחנו מקווים שנהנתם איתנו, כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיקאוט פרק 68. אקסלסיור. We'll be right back.